תגידי, ספוג הזה, איך אתם קוראים לזה? טופו? טופו, טופו. קודם כל, טופו מלא בכל אסיה, כן? בואו נתחיל מזה שיש פה יבשת שלמה שאוכלת טופו אלפי שנים. הטבעונים אימצו את זה, כי זה פשוט מרכיב מדהים. זה כמו ספוג כזה. תראה, כעיקרון כן, זה כמו ספוג במובן שזה סופג את הטעמים, אבל זה לא ספוג במובן של הטעם, פשוט צריך לטפל בו, ויוצאים דברים נפלאים מטופו. תפלי לי בטופו, נדיה. אני אטפל לך בטופו עכשיו ממש. תפלי לי בטופו. ואני אראה לך. שלוק אחרון ומתחילים. יאללה. צ'או, אני נדיה אליס, אני אוכלת, מבשלת וחי הטבעוני. גדלתי באיטליה, טעמתי, חקרתי והתנסיתי, והבנתי שאפשר להפוך כל מנה לטבעונית, טעימה ובריאה. אני פה כדי להראות לכם איך עושים את זה בלי להתפשר. הכירו את הגרסה הטבעונית שלי. צ'או, ברוכים השבים. היום אנחנו נדבר על טופו, אחד המרכיבים, עם הכי הרבה סטיגמות ודעות קדומות בעולם הטבעוני וגם הלא טבעוני, כי הרי היום כולם מכירים כבר טופו וכולם משתמשים בו, אבל אני לא יודעת אם כולם משתמשים בו נכון. טופו, הקוביה הנפלאה הזאת, קודם כל, הוא בריא, אנחנו עוד נדבר על זה, אבל הוא ממש ממש טוב כדי לספוג טעמים, זה מה שאנחנו רוצים לעשות. אנחנו רוצים פשוט לתת לו את הטעמים שאנחנו רוצים בשביל המתכון הספציפי שאנחנו מבשלים. והיום אני הולכת להכין מהטופו הזה שני סוגים של בייקון. אחד קוראים לו פנצ'טה באיטלקית, וזה כזה קוביות קטנות של סוג של בייקון, כמובן טבעוני. והשני זה ממש בצורת בייקון, והטריק הזה ישמש אותנו למתכונים הבאים. אז קדימה, דבר ראשון, אני רוצה להכין מרינדה. במרינדה הזאת הטופו ינוח לא מעט זמן, וככה הוא יספוג את כל הטעמים. ואיך אנחנו בעצם מעניקים את הטעם הבשרי הזה והמאושן שהוא כל כך אופייני לבייקון, לטופו שלנו. אנחנו מתחילים קודם כל מקצת מים, רוטב סויה, שמרי בירה, והמרכיב הסודי, עשן נוזלי. זה מאוד מאוד שימושי כדי לתת את הטעם המאושן הזה לטופו שלנו. אנחנו יכולים להתחיל כבר לערבב, אנחנו לא רוצים גושים במרינדה שלנו. עכשיו אנחנו מוסיפים 4 כפות סירופ מייפל טבעי. אנחנו ממשיכים עם צ'ילי טחון. יש לי פה סדרת תבלינים שמגיעה מאיטליה. חצי כפית. לא רוצים שזה יהיה חריף מדי, אבל כן לתת את הקיק הזה של טעם למרינדה שלנו. אנחנו משתמשים גם באבקת שום, כפית וחצי. כף אחד של פפריקה, חצי כפית פלפל, והדבר האחרון, החמאה הטבעונית, שהיא נותנת את המרכיב השומני בתוך המרינדה הזאת. אנחנו רוצים כאן 4 כפות. אתם יכולים להמיס את החמאה במיקרו, ואנחנו ממשיכים לערבב. עד שיש לנו בלילה שהיא מאוד מאוד סמיכה, אחידה, עם ריח ממש של מאושן. ובתוך המרינדה הזאת אנחנו הולכים להכניס את הטופו עצמו. זהו, המרינדה שלנו מוכנה, אני רוצה לשים אותה בצד שנייה ולטפל בטופו. אני אקח 2/3 לסוג הראשון ושליש אחרון אני שמה בצד בשביל הבייקון השני. ואת הטופו הזה אני חותכת לקוביות ממש קטנות, באיטלקית קוראים לזה דדולטה. אז אני רוצה שזה יהיה כמה שיותר קטן כדי שהוא יספוג את כל הטעמים של המרינדה. את הדדולטה שלנו אנחנו יכולים להכניס ישר אל תוך הבלילה, אל תוך המרינדה שלנו. מערבבים ככה עם כף. זהו, הטופו יכול עכשיו להישאר במרינדה לפחות 3 שעות, כמובן שלי אין את הזמן הזה לחכות עכשיו, אז יש לי טופו כבר מוכן אחרי שהוא היה הרבה מאוד זמן במרינדה שלו, והוא יפה והוא ספג את כל הטעמים. עכשיו אני רוצה לסגור את הטעמים בתוך הטופו. אני מחממת קצת שמן לטיגון. אני משתמשת במחבת עם תחתית מאוד עבה, והכל מתחמם בצורה מאוד אחידה, זה מאוד נוח לשימוש.
השמן חם, אפשר כבר להתחיל לטגן את הדדולטה שלנו, קוביות הטופו. הטיגון מאפשר לטופו ממש לספוג עוד יותר את הטעמים של המרינדה, וברגע שאנחנו מתחילים לראות שזה הופך לקריספי, בדיוק כמו שאתם רואים עכשיו במחבת, אז אנחנו יודעים שהטיגון עוד שנייה מסתיים, ואנחנו עוברים לתבנית אפייה. זהו, מבחינתי אנחנו יכולים להעביר כבר לתבנית אפייה מרופדת. אנחנו ממש ככה מוזגים את כל מה שיש בתוך המחבת, הנוזלים האלה בסופו של דבר התייבשו בתנור, והטופו גם יספוג עוד יותר טעמים. והפנצ'טה שלנו מוכנה לתנור. אני שמה אותה בצד, אני רוצה להכין לתנור גם את הבייקון השני, אז מבחינתי זה יכול לנוח לו טיפה. אני משתמשת עכשיו בשליש טופו שנשאר, אני רוצה לפורר אותו עם הידיים, זה פחות או יותר מה שצריך. יש לי כאן את אותה מרינדה שהכנו קודם, ומה שאני רוצה זה להוסיף כמה כפות של מרינדה מעל הטופו הזה. הפעם אני לא רוצה שהטופו ישחה בתוך המרינדה, אני רוצה שזה יתייבש קצת אפילו, אבל שיספוג את הטעם של המרינדה עצמה. אנחנו לוקחים את הדפי אורז הכי פשוטים שאתם מוצאים בשוק, ואנחנו חותכים אותם לצורה של בייקון, אז לפסים כאלה ארוכים, כתבים. אנחנו צריכים שני פסים ככה, אחד מעל השני, ועכשיו זה שוב פעם ללכלך את הידיים, להתלכלך קצת, אבל זה חלק מלהיות במטבח. אנחנו טובלים את הדף שלנו בתוך המרינדה עצמה, בצורה כזו. יש לנו דף אחד, מניחים על התבנית, לוקחים קצת מהטופו שלנו, אנחנו שמים אותו ככה באמצע, במרכז של הפס שלנו, הוא נותן את הבית, את הביס הזה, השומני. זה בא בעצם לתת לנו את ההרגשה של הבייקון הקצת שומני, ובצד השני אנחנו סוגרים עם עוד דף, גם הוא במרינדה. הוא לא צריך, הדף לא צריך להישאר במרינדה, אנחנו פשוט טובלים אותו ומיד מעבירים אותו מעל השני וסוגרים היטב. ואנחנו ממשיכים עם כמה שיותר דפי אורז עד שאתם מסיימים את המרינדה. זהו, זה מוכן, הבייקון שלנו מוכן לתנור, הפנצ'טה שלנו גם מוכנה לתנור, אנחנו יכולים להכניס את שניהם ביחד. חום יחסית גבוה, 220 מעלות, 20-25 דקות, עד שאתם רואים שהבייקון הופך לקריספי ויבש, וגם הפנצ'טה שלנו היא ממש מצטמצמת והופכת לדדולטה, לקוביות יבשות יחסית, כמו הפנצ'טה המקורית. והפנצ'טה והבייקון שלנו מוכנים, אנחנו יכולים להוציא אותם מהתנור. ממש נראה כמו הפנצ'טה המקורית. תראו עד כמה בעצם זה הפך להיות ממש קריספי ככה בשוליים, ובמרכז אנחנו רואים את החלק הפנימי של הטופו שככה מדמה את השומן. זהו, שניהם מוכנים, אנחנו הולכים להשתמש בהם למתכונים הבאים, בואו נראה איך אנחנו מתקדמים, אני שם את זה בצד. גם לכם יש מתכון טבעוני מנצח? שלחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנת. אין כמו הטעם האמיתי של ינון. מגוון המאפים שעושים טעים טעים. סדרת 100% עגבניות של יכין. פי 3 ליקופן. כשזה 100% טבעי, זה יותר בריא. עוגה, פיצה, חלה לשבת. לתוצאות מופלאות בכל אופייה. קמח תחנות ישראליות. מי קוקוס גרין קוקו. הגיע משלוח מקרמלה, עכשיו צריך להכין משהו טעים. קרמלה, יותר מסתם משלוח. נדיה! כן. יש משלוח. איפה המשלוח? הנה. יש, תודה רבה. פטריות! זה מה שאני צריכה למתכון. פטרוזיליה.
אפשר להתחיל. אז בואו נמשיך עם המתכון הבא, שהוא מתכון שהוא יקר לליבי, כי הוא ממש בא מאמא שלי. ככה חשבתי שזה יהיה רעיון נחמד ומחמם את הלב לשתף אתכם במתכון משפחתי. אני צריכה בשביל המתכון הזה פטריות פורטובלו שהן עסיסיות וסופר טעימות כאלה. אז הבסיס למתכון הוא קונכיות בצק. אני משתמשת בקונכיות בצק מוכנות, בצק קלים. זה מוצר מאוד קל לשימוש, קודם כל כי ישר מהמקפיא אל התנור. ודבר שני, כי אפשר להשתמש בו גם למלוכים וגם למתוקים. זה לוקח 25 דקות אפייה ויש לנו קונכיות מוכנות. אז אני אניח אותם ככה. על תבנית אפייה. יש לי כאן 10, אז זה מצוין לארוחה משפחתית. אני מכניסה את הקונכיות שלי לתנור. התנור עובד עם מעברר שמפזר את החום בצורה אחידה, וככה האפייה היא מושלמת. מכינים את המילוי עכשיו. בסוף אנחנו נוסיף את הפנצ'טה שהכנו, כן? אבל בינתיים אנחנו ניגשים לפטריות. מה שאני רוצה לעשות, קוראים לו באיטלקית פונגי טריפולטי. מה זה אומר? זאת שיטת בישול של הפטריות. אז אני רוצה לחתוך את הפורטובלו שלי לפרוסות. הפטריות שלנו מוכנות, עכשיו אנחנו עוברים כבר לשלב של הטיגון. דבר ראשון, כרגיל, שמן זית במחוות חמה. מבחינת השום, כמה שום, כרגיל, לא יותר מדי, אז פה אני הכנתי 5 שיני שום, לא יותר מזה, אחרת השום יהיה חזק מדי. השום אמור להשכים, לא להישרף וגם לא להישאר לבן, חשוב מאוד. אנחנו פשוט מעבירים את הפטריות אל תוך המחוות. זה שלב שדורש עכשיו קצת ריכוז, כי הכל הולך מאוד מהר. זה מתכון קל ומהיר במיוחד. אז צריך להיות מוכנים לשלבים הבאים. בעיקר, אנחנו לא רוצים שהפטריות יתחילו ככה להתעייף בתוך השמן ולהוציא את כל הנוזלים. מה שאנחנו רוצים זה שהפטריות יתחממו. דבר ראשון, אנחנו רוצים שהמחוות תהיה לוהטת. למה? כי השלב הבא, מה שמאפיין בעצם את הפונגי טריפולטי, זה יין לבן. אנחנו הולכים לשפוך בערך חצי כוס של יין לבן. זה אמור להתעדה תוך מספר שניות ספורות מרוב שכל המחוות חמה. אז חשוב באמת שהפטריות לא יתחילו להוציא את המים שלהם, להפך, זה צריך עכשיו להיות לוהט. שמעתם את הרעש הזה? זה הרעש של יין שמתעדה לו בכיף. ועכשיו אנחנו משאירים את הפטריות מתבשלות בתוך היין, תוך כדי שהיין מתעדה, אני כמובן ממליכה. ואני מוסיפה את הפטרוזיליה, שזה גם המאפיין השני של הטריפולטורה, של התהליך הזה, של בישול הפטריות. ובשלב הזה, כשאני רואה שהפטריות מתחילות ככה להתבשל, אני יכולה להוסיף את הדשים שלנו. הדשים, פשוט חומרים, כולם טבעיים, אין חומרים משמרים, זה מוכן לאכילה, וזה כבר מבושל, ולכן אני לא רוצה להוסיף את זה על ההתחלה, כי בעצם אני רק רוצה מכת חום על הדשים האלה. זהו, אני מוסיפה את העדשים אל תוך התבשיל שלי. זהו, הפטריות שלנו מוכנות, היין התעדה לגמרי, אתם יכולים לראות ככה במחוות שיש טיפת נוזלים מלמטה, זה בסדר, אנחנו רוצים להשאיר את הנוזלים האלה, זה הנוזל של הפטריה, זה הולך להרטיב את הבצק שלנו. הקונכיות שלנו מוכנות, בואו נוציא אותם מהתנור. שימו לב. שזה מוזהב והוא נראה ממש יפה, ויש איזה ריח ממש טוב גם, אבל זה לא שרוף. חשוב מאוד שלא תשרפו את הבצק, זאת לא המטרה. בטח אתם שמים לב שיש עדיין, אין בעצם חור במרכז, וזה הופך להיות הכובע בעצם של הקונכייה שלנו. אנחנו נשים את זה בצד. תראו כמה הבצק הזה פריך. זהו, הקונכיות שלנו מוכנות, אנחנו מתחילים להכניס את המילוי, יש לנו פה בהחלט מספיק מילוי לכל הקונכיות האלה ועוד יותר. אתם צריכים ככה קצת להתעקש שזה ייכנס טוב טוב לתוך החור. אני מוסיפה קצת ככה גם מסביב. כל אחד מהאורחים יכול לקחת לו עם כף ועוד מילוי, וזה יוצאת פשוט צלחת יפה וסופר טעימה.
זהו, יש לנו פה את הסוף של המילוי שלנו. כף אחרונה ודי. ועכשיו אני הולכת להשתמש באותה מחוות. תקשיבו, זה אחד הדברים שבאמת תמיד כדאי לעשות במטבח. אם אתם מכינים כמה שלבים של אותה מנה, אתם יכולים להשתמש באותו סיר באותה מחוות כדי שהטעמים יישארו ויתערבבו, וזה סופר נוח, קודם כל, כי לא צריך לעשות יותר מדי כלים, וגם כי זה פשוט מוסיף מבחינת הטעם. אז יש לי פה חימה טבעונית שכמובן מתאימה גם לאלרגים ללקטוז. אני רוצה להניס את החימה כמה דקות באותה מחוות שהשתמשתי בשביל הפונגי. אז אנחנו נותנים לחימה להתחמם. אני כבר יכולה להוסיף כמה טיפות, כן, זה סופר חזק. כמה טיפות של שמן כמהין. אז אני הולכת להכניס קצת מהפנצ'טה שלנו, הטבעונית, לתוך החמה הטבעונית, ועם זה אני אסגור את המנה שלנו. זהו. כמה כפות של חמאה. עם הפנצ'טה הטבעונית שלנו, זה הולך גם להרטיב עוד יותר את הבצק. וואי וואי, זה מושחת ברמות קשות, אבל זה טעים. והטאצ' האחרון, אחרון באמת, זה שמיר טרי, אני מאוד אוהבת את הטעם. הטעם של השמיר פשוט מאוד מאוד מתאים לעדשים. זאת הסיבה שאני רוצה להוסיף אותו כאן. בקטנה. זה באמת מוסיף גם ליופי של המנה, אין ספק. זהו, הקונכיות שלנו מוכנות. המנה הזאת נראית פשוט מדהימה, אני רוצה לטעום את זה מהר. אתם יכולים אגב לסגור את זה עם הצ'ופצ'יק האחרון. אתם זוכרים שחתכנו אותו? אז יש לנו כאן את הכובע. לכן ולנו, כי ברור לי שפה כל הצוות הולך לטחון את המנה הזאת תוך 5 דקות. בואו אפטיטו. גם לכם יש מתכון טבעוני מנצח? שלחו אותו אלינו ואולי תזכו בפרס. מתנת. סדרת הגבינות והמאפים הטבעוניים של משהו משהו. טבעוני שזה טעים. משקה, בישול, קפה, ויטאריז. סדרת היהלום הלבן של פנסופל. איכות שרק יהלום יכול להציע. פנסופל, רעיון שהתבשל בתנור של קופרבוש. ידית בהתאמת צבע אישית. קופרבוש. מזל שאת כל מה שאני צריכה, הטבע, כבר ברא. ברץ מכין. והגענו למתכון האחרון של היום, אחת המנות האיטלקיות הכי מפורסמות בעולם. במקור מאוד לא טבעונית, הבנתם כבר שאפשר להכין הכל בגרסה טבעונית, וזה מה שאנחנו הולכים לעשות, פסטה קרבונארה. אז איך אנחנו מתחילים? דבר ראשון, אנחנו רוצים להכין חלמון ביצה, שזה מה שאנחנו משתמשים בו בגרסה הלא טבעונית, בגרסה טבעונית. אז על בסיס מה החלמון שלנו? דלעת. כמובן שזה אותו צבע, אבל לא רק. משתמשים בדלעת גם בגלל שהטעם של הירק הזה הוא מאוד מאוד עדין. ועל בסיס הדלעת הזאת אנחנו יכולים להוסיף את הטעמים שאנחנו רוצים. תראו איזה דלעת טריה, יפהפייה, כאילו היא באה עכשיו מהשוק. אני רוצה לבשל את הדלעת עד ריכוך מוחלט, בגלל זה אני הכנתי כבר עוד דלעת מראש, היא כבר מוכנה, רכה במיוחד, ואני רוצה להכין אותה למעבד במזון. כמובן שאני רוצה להפריד את הדלעת מהחלק החיצוני שלה. ואת זה אנחנו נחתוך לכמה קוביות גדולות. אז אני מוסיפה את הדלעת ישר למעבד מזון, ויחד עם הדלעת אני גם רוצה להוסיף כמה כפות של מיץ לימון, כמה כפיות של שמרי בירה, זה נותן איזשהו טעם בין המלוח למאושן, זה בסופו של דבר מאוד משתלב עם הדלעת והוא מוריד את המתיקות, וזה מה שחשוב. אני מוסיפה את מלח קל הנמק, שזה המלח שראינו כבר בהזדמנות אחרת, שהוא מעניק טעם של ביצים לכל מה שהוא נוגע, אז זה הטריק. סוגרים. וטוחנים.
זהו, החלמון שלנו מוכן, אני הולכת לשים אותו בצד. שנייה, תכף ניגש אליו, אבל קודם כל אני רוצה להתחיל לבשל את הפסטה, כי זה לוקח בכל זאת כמה דקות, ואז תוך כדי אנחנו נסיים את הרוטב. הופה. אוקיי, המים ממש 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 רותחים. אני מוסיפה חופן גדול של מלח גס, אני רוצה שהמליחות של הפסטה תבוא לגמרי מהמים. ויש לי כאן פסטה מסוג בבט, זה סוג של לינגוינה קצת יותר דקות. אגב, אומרים לינגוינה ולא לינגויני. אתם רואים? זה ממש יפה, זה מתבשל יחסית מהר, זה מחוספס, אז זה סופג את הטעמים של הרוטב, וזאת הסיבה שבחרתי בפסטה הזאת. אני חייבת לציין את הדבר הזה, חשוב מאוד, לא שוברים את הפסטה כשהם מכניסים אותם למים, בגלל זה עשו אותה ארוכה, אז אנחנו משאירים אותה ככה, ארוכה ויפה, ופשוט אנחנו מחכים כמה שניות עד שהבסיס מתרכך, ומכניסים את שאר הפסטה עם המזלג לתוך המים. זה באמת עניין של כמה שניות בודדות, אתם רואים, אפשר כבר לקפל, אבל לא לשבור. במקביל, אני חוזרת לדלת שלי, אני רוצה להכניס אותה לסיר, ותכף אני ארבב אותה עם שמנת טבעונית לבישול והפרמיג'אנו. אוקיי, אני חייבת לומר למי שהיה באיטליה ומכיר את הקרבונרה, כמובן, זה נכון שבגרסה המקורית לא שמים שמנת, אבל זה מוסיף, אני חייבת לומר, בגרסה הזאת, את הטעם הגבינתי הזה והשומני שיש בחלמון של הביצה, ומוסיפים את השמנת לבישול. יש לי פה שמנת ללא סוכר, כמובן, ללא סוכרים בכלל, כי לא צריך. ולדלת עם השמנת אני רוצה להוסיף את הפרמיג'אנו הטבעוני, ששוב פעם, ברגע שהוא נכנס לתוך הסיר והוא מתחמם והוא מתחיל להוציא את הטעמים שלו, הוא באמת באמת מזכיר את הטעם של הפרמיג'אנו המקורי. חופן אחד, שניים, תהיו נדיבים, בסופו של דבר זה טעם נורא כיפי, יחד עם החלמון ביצה שלנו. ובעצם זהו, הרוטב שלנו מוכן. בשלב הזה אנחנו מחכים שהפסטה תתבשל אל דנטה, לא צריך לציין. זהו, הפסטה שלנו מוכנה, עוד שנייה היא תהיה אל דנטה, אני רוצה להוציא אותה מהסיר ממש עכשיו ולסיים את הבישול שלה בתוך הרוטב שלנו. זה בסדר גמור שקצת מי בישול נכנסים לתוך הסיר של הרוטב. זה פשוט מסמיך. זה באופן כללי, זה טריק עם פסטה, כן? תמיד מי בישול של פסטה מסמיכים את הרוטב, אז אפשר להשתמש בזה גם כשעושים רטבים עם ירקות טריים, כדי לתת איזשהו מרקם קרמי לרוטב. אני יכולה להתחיל לערבב את הפסטה לתוך הרוטב, כדי לסיים את הבישול שלה. ואני מזכירה לכם כמובן שתכף אנחנו גם נוסיף את הבייקון. וואי, תראו איזה קרמיות, זה נראה מדהים. והריח של הביצים הוא ממש ממש חזק. זהו, הפסטה שלנו מוכנה, היא ספגה גם את הטעמים של הרוטב, התבשלה עד הסוף, היא אל דנטה עכשיו. אפשר ממש לראות שזה אל דנטה, זה לא מושי בכלל. אני מעבירה אותה לכלי ההגשה שלנו. אני יכולה לחיות על פסטה ולאכול אותה כל יום. יש לי כאן את הבייקון, שזה הטאץ' הסופי של המנה. אני רוצה לחתוך אותו עכשיו לכמה חתיכות כאלה גסות, גדולות, טעימות, יפהפיות, בדיוק כמו בבייקון המקורי. ואני מזכירה לכם את מה שאמרנו קודם, משתמשים באותו סיר שהשתמשנו בו עכשיו, כדי לתת את המכת חום האחרונה, וכדי שהבייקון עצמו גם יוכל לספוג טיפת טעמים ממה שנשאר בתוך המחבת. ממש דקה אחרונה, בואו נעלה קצת את האש. זהו, אני סוגרת את האש. אני מעבירה את הבייקון מעל הפסטה שלנו. כל הדבר הזה, שזה לא ייקח לכם יותר מחצי דקה, בבקשה, בבקשה, אחרת הפסטה היא כבר לא אל דנטה, וזה פשוט פשע נגד האנושות. אז חשוב מאוד לעשות את זה מהר, לתת לבייקון את המכה.
מכת חום אחרונה, מהירה, והמנה שלנו מוכנה, טעימה, מדהימה. כל כך מזכירה את הגרסה המקורית, אבל הגרסה הזאת היא הרבה יותר טובה, כי מדובר בגרסה הטבעונית. בוא נפית איתו. שוקי? טועם? מה, ככה לפה כאילו? תעשה אה... איזה חם. אז מה אתה אומר על טופו? הספוג הזה שככה קראת לו לפני שהתחלנו לצלם? זה טופו. כן, זה טופו. ראית? זה ממש קסם.